המראות האלה מסין הם אירוע חריג ולא אופייני. זו מחאה של אזרחים נגד המשטר על הטיפול בהתפשטות נגיף הקורונה. כמעט שלוש שנים חלפו מאז שזוהה לראשונה נגיף הקורונה בסין, והמדינה המאוכלסת בעולם עדיין נמצאת תחת הגבלות וסגרים כבדים. בימים האחרונים, הסינים יצאו למחות. מילים כמו סגר, בידוד ואפילו מסכה נשכחו והפכו מזמן למילים זרות עבור מרבית המדינות הגדולות בעולם. יוצאת הדופן היא סין, ששמרה לאורך המגפה למדיניות נוקשה במיוחד. כיום, רבע מאוכלוסייתה, כ-250 מיליון נפש, נמצאים תחת הגבלות שונות. חלק ניכר מההפגנות מתקיימות באוניברסיטאות בערים הגדולות של סין. שם, כל מאומת שמתגלה מכניס עשרות לבידוד לפחות. הקריאות של המפגינים ברורות וחריגות, הנשיא שי התפטר. הקש ששבר את גב הגמל באה בדמות דלקה שפרצה בכפר הסיני אורמוקי, שהיה נתון תחת סגר אדוק. עשרה סינים שלא יצאו מביתם שבועות נספו באסון, וציטו שריפה אחרת. כך נראתה ההפגנה הבולטת ביותר עד כה במפעל פוקסקון בעיר ז'נג'ונג, המכונה עיר האייפונים. מאות עובדים התעמתו עם כוחות הביטחון לאחר שנכפה להם סגר בתנאים ירודים ובלי שקיבלו את הפיצוי הכספי שהובטח להם. ערוץ הטלוויזיה הממשלתי מתעלם מהמחאות וגורמי השלטון טוענים שהכל בסדר. מן הסתם, המשטר הקומוניסטי הסיני לא נשקפת סכנה מההפגנות, לא מרוצה מהמחאות האלו. עיתונאי BBC שראיין מפגינים בשנגחאי הוקה. במדיניות אפס ההדבקה של סין צפויה להמשיך, ואולי להזכיר גם לכולנו שהקורונה עדיין כאן.